עמוד מ"א, לכן כל פעם שהוא מתחיל לתקן את הפגם על מה שהוא מדבר לשון הרע על ההשגחה, הוא מקבל שנאה לפירוד. מה זה לדבר לשון הרע על ההשגחה? לומר שההשגחה היא לא מבחינת טוב ומתים, שיש רע בעולם. אסור להגיד שיש רע בעולם. ברגע שאמרתי שיש רע בעולם, העדתי בעצם על הבורא שהוא לא טוב ומתים, חס ושלום. ייתכן שהבורא הוא לא טוב ומתים. לכן מי שמדבר לשון הרע על העולם, מרחיקים אותו מהמחנה, ממחנה השם, יוצא מחוץ למחנה השם. ואז לא פלא שיש בני אדם לאחר מכן שלא יכולים להיות במציאות של עובדי השם. למה? כי מדברים לשון הרע על הבורא. אז אמרנו, האדם אסור לו לצעוק רע רע. מה הוא צריך לצעוק? מר מר, נכון? למה מר? הקדוש ברוך הוא הפעם נתן לי תרופה שהיא קצת מרה, אבל רע ודאי שלא. לכן אסור לדבר לשון הרע על הבורא, להגיד שלא טוב. ואם קרה לו דבר נורא, קרה לו שואה, נפתחה לו הרגל, הפסיד את כל כספו, מה צריך לצעוק? מר מר. לא רע רע, מר מר. התרופה הפעם הייתה מרה, אבל זו תרופה. הקדוש ברוך הוא רוצה לרפא אותי, הוא רק רוצה לקדם אותי. רק הפעם הטוב ביותר היה שיקדם אותי בצורה הזאת. פעם הבאה אני אבקש גם לי חסדים טובים, שיקדם אותי בדרך של מתיקות. אבל זה ודאי תלוי בי. אם יהיו לי כלים להשפעה, אם תהיה לי אמונה, אם אני אשנא את הפירוד ואני ארצה להתקרב לבורא, ואני לא אדבר עליו לשון הרע, ואני אכיר את גדלותו, אז אני אוכל לקבל שנאה לפירוד. ועל ידי השנאה, שהוא מרגיש בפירוד, הוא בא לידי אהבת הדבקות. אז למדנו, איך מרגישים שנאה לפירוד? על ידי כך שאני רוצה להתקרב לבורא יתברך, רוצה להידבק בבורא, ואני מנסה, על ידי כך אני משתוקק לדבר. כל דבר שמתייגעים בו, מקבלים השתוקקות לדבר. אם אני מתייגע לאסוף בולים, אני אוהב לאסוף בולים. אם אני מתייגע ללמוד פיזיקה, אני רוצה לדעת את הפיזיקה. אם אני מתייגע להגיע לדבקות בהשם, אני רוצה, יש לי השתוקקות להגיע לדבקות בהשם. אז אם משהו מפריע לי, ואני רואה שהשנאה, שהפירוד מהשם מפריע לי, אני לא יכול להידבק פה, אז אני שונא את הפירוד. ושנאת הפירוד מביאה אותי לידי אהבת הדבקות. אסור מרע. עשה טוב. זאת אומרת, כי בשיעור שהוא מרגיש איסורים בזמן הפירוד, שאני מרגיש שכואב לי, רע לי, שאני לא קרוב לבורא. כמו שבן אדם כואב לו שהוא לא השיג איזה בול מסוים, מוכן לשלם עליו דמים רבים. כך אדם צריך להיות מוכן לשלם דמים רבים בשביל להתקרב לבורא. בשיעור זה הוא מתקרב לידי דבקות בהשם. כנ"ל. אשר בשיעור שמרגיש את החושך שזהו דבר רע, כן בשיעור הזה הוא בא לידי הרגשת הדבקות לדבר טוב. ויודע איך להעריך את זה. היינו בשעה שמקבל קצת דבקות, לפי שעה כבר הוא יודע להכשיר אותה. יש אנשים שמקבלים דברים בחיים ולא יודעים להעריך אותם. ברגע שלא יודעים להעריך אותם, לוקחים מהם את זה. כי אין להם חשיבות לדבר. זה לא משנה אם יש להם את זה מבחינה חיצונית. לקחו להם את זה. בן אדם מקבל לפגוש את בעל הסולם. אם הוא לא מעריך את זה שהוא פגש את בעל הסולם, לוקחים את זה ממנו. הוא יכול לתרץ כל מיני תירוצים, איזה שהוא רוצה, זה לא יעזור לו. זה לא משנה אם יש לו את כל הספרים בבית. אז יהיה חמור נושא ספרים. שאלה כמה יהיה לו את הספרים האלה. הרי זה שיש לו את הגשם הזה שנקרא ספר, זה עוד לא אומר שיש לו את הספר. למי יש את הספר? לגוף שלו? הוא לא גוף. לחליפה שלו יש את הספר, לספרייה שלו יש את הספר. כשלא יש את הספר זה אומר שבו, בתוכו, יש השתוקקות, יש קשר לספר. אם הוא מעריך את זה שבכלל לא הכיר שיש בעל סולם בעולם, אז הוא יעריך את הספרים.
ואז ייתנו לו אפשרות להתקרב אליהם. לכן כל דבר אפילו קטן, שבן אדם שומע על דרך אמת, הוא צריך להעריך את זה כי זה דבר גדול מאוד, זה נותן לו אפשרות להתקרב לדבר. אבל אם מזלזל, זה כבר שמעתי, וזה כבר שמעתי, זה אני יודע, הכל מזלזל, ממילא אחר כך הוא יורד מהדרך. אבל מצד שני, החוסר הערכה הזה, הוא נותן לאדם את היכולת להתקדם, כי אם הוא מעריך את כל מה שיש לו, זה נשאר פשוט. זה שאני מעריך מה שיש לי, זה עדיין לא אומר שאני לא צריך לרצות להתקדם. למשל, אני אתן לך דוגמה, שבן אדם הולך להתחתן, ואומרים לו תשבור את הכוס. למה הוא שובר את הכוס? אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. אני יודע שירושלים, דהיינו השלמות, שנקרא ירושלם, עדיין אין לי. מה זה, אני צריך להיות עצוב בגלל שאני מתחתן עכשיו? לא. אני רק צריך לזכור, יש לי עוד חסרונות שעוד לא הגעתי אליהם. אני מעורר את החסרונות דווקא במצב העלייה. זה לא מבטל את העלייה שלי. אני יכול להיות שמח, ולדעת שיש לי עוד חסרונות, עוד מטרות שאליהם אני מגיע. למשל, בן אדם רוצה לקנות דירה. נגיד דירה עולה $200,000. הוא אסף $50,000, הוא הולך להיות עצוב עכשיו, אוי, כמה אני מסכן. יש לי $50,000. לא, יש לי $50,000. הגעתי ליעד הזה של $50,000. זה דבר גדול בעיניי. אני שמח מזה, אני יודע שזה חשוב, אני הולך להשיג את $50,000 הבאים. לדעת שאני לא מסיר רוממותי, אבל יחד עם זה, אני עדיין לא בשפלותי. התקדמתי. יש לי להעריך מאוד את מה שהגעתי אליו. כי אם אני מזלזל $50,000 האלה, אני גם יכול להפסיד אותם. כי אם $50,000 זה כלום, אז אני אלך לבזר סתם על דברים של מה בכך. כשאני יכול להרוויח ביחד $100,000, אז אני אלך להרוויח. אבל אז גם לא את $50,000 האלה. בבקשה. הרב, איך שנאת הגשמיות מביאה אותי? השאלה למה אתה שונא את הגשמיות? מה, אתה בן אדם שונא לאכול? מה, בן אדם שונא שיש זמן תנועה ומקום? בן אדם שונא לחיות? אז תתאבד. מה זה שנאת הגשמיות? אתה צריך לשנוא את מה שמפריד אותך מרוחניות. לא צריך לשנוא את הגשמיות. צריך לשנוא את מה שגורם לך לפירוד מהרוחניות, מדבקות בהשם. לכן, במצב הגשמיות אתה צריך לפעול את הרוחניות. זאת אומרת, אתה לא צריך לשנוא את הכלי הזה, אבל אתה צריך לדעת שזה לא אתה. גשמיות זה דבר טוב מאוד. לא צריך לרצות להיפטר מהגשמיות. כל מי שרוצה להיפטר מהגשמיות, יש את מגדל עזריאלי. לא עולה הרבה היום. יש מבצעים, שמעתי. לא צריך לשנוא את הגשמיות. גשמיות זה דבר טוב מאוד. זה מקום העבודה שלנו עד כדי שמותר לחלל שבת כדי לשמור על הגשמיות. גשמיות זה דבר מצוין, אבל כמקום עבודה, לא כהזדהות כאילו זה אני. זה האוטו שלי הגשמיות. זה לא אני. לכן בגשמיות צריך לראות מה התכלית שלי. התכלית שלי בגשמיות זה לתקן את המצב הרוחני שלי.